הראשון לפברואר. יש לציין היום הכי עצוב בעולם. תימנינג'ה של המטור הולך. אין טעם להתעורר בבוקר ולבוא למצרף, אין טעם לשבת סיגריה, כוס בלי חלב. נס בלי חלב. למה אתה עוזב אותי? למה אתה לא מתחשב בי אחרי כל מה שעברנו חממי? למה אתה בן ספלה? עכשיו אתה תהיה רחוק באפריקה. אני לא רוצה לחשוב על זה, אבל היום הולך וקרב. חבא בי לי אותך אוהב. סטייל. לא, זה בסדר. נתגעגע אליך. חבא בי. מי אני אעשה שטויות בלילה? חבא בי. אני אוהב את המפתחות שהשארת לי. אני חושב שאני אשמור אותם קרוב, במקום שאף אחד לא ימצא. מאמי, אני אוהב אותך, אבל למה אתה לא אוהב אותי בחזרה? למה לא חתמת קבע? חממי, אם היית חותם היינו סוגרים ביחד, ואתה צינטורן חבל על הזמן. אבל לא, הוא החליט להשתחרר בעוד כמה ימים, ואני כמו מפגר יושב לבד בלי חברים. אני בוכה שחממי לא יעשה אותי יותר בלילה, לא יהיה מי שיציץ לי במקלחת. למה אתה הולך חממי? קח אותי לפנאות, קח אותי, ניקח פרנץ' ונילה ואתמות. אני חושב שאתה הילד שיכול לשחק איתי תקן בלי להפסיק. חממי, למה אתה תימני? מה הקטע שלך? אתה יכול לחיות על גיל 400, מה הבעיה שלך לעשות 7 שנים במצב? אני חושב שאתה לא מתחשב, בנוסף גם אני. חדש במצרף, ואם יום אחד תעבור איפשהו בבת ים, תזכור שאני עדיין חרמן, למרות אם יהיה לי מישהו אחר, גם אם זה מישהו שאנחנו חושבים עליו שתינו. חממי, אתה יודע על מה אני מדבר? לא, זה לא יקרה. אני לא רוצה להגיד את השם שלו כי יש לו רגליים. קח אותי לחנות ספרים, נתחבא לנו מאחורה, כמו שאנחנו אוהבים. נחכה לסילבסטר בשביל להתנשק, זה מגעיל, אני אלוהים ישמור. אמרת לי להגיד דברים סוטים, אז אני אגלה לכם סוד שאתם לא יודעים, שאני וחממי יזיזים למרות
הקשר והלב שבפנים. הוא הולך לאפריקה אבל שחורים לא ימשכו אותו, כי הוא תמיד ישמור לי אמונים. חמני, תפשיט אותי עכשיו למרות שקר, קח אותי עכשיו, קח אותי לכל מדור שתבחר. לא אכפת לי כל עוד אתה מחזיק את ידי, אומר לי שאתה אוהב אותי, אומר לי שלא תעזור או לפחות תבוא לבקר. אבל חממי, אני יודע שאתה לא ילד מפגר, אז תחשוב פעמיים לפני שאתה משתחרר, ואל תעשה פריסה, למה הלב שלי יישבר. חממי, לא יודע מאיפה הבאתי לך רוסים, אבל אני רוצה שתקרוא לי בפנים. חממי, אתה בן אדם סוטה.